וברוכים הבאים לעוד סרטון של קפי מיינקראפט, אני דוד, ופה איתי איתמר. אוי. והיום אנחנו ב-AVMC משחקים ספלג. מלא זמן לא שיחקנו ספלג. וואו, תופעה שלא ראינו אף פעם. וואו. וואו, הוסיפו כזה דבר. כן, ראינו אף פעם. אוי, הוסיפו כזה דבר. למה אתם עושים את זה? וואו. לראות, זה אנשים. פלו, פלו. טיפול, אדוני. שאתה הולך ללעגלים. אוקיי. מישהו מנסה להכין לא טוב, וזה די רק עושים. ועכשיו הרווחה, וזה מטומטם זה שעומד על בלוק אחד ופלתי אותו. אוקיי. אופה, נפלה. אוקיי, פה, נרוץ, ופה. טוב, דוד. אופה, אופה. אופה, אוקיי. טוב. הרבה זמן לא שיחקתי ספלג, המון, המון. שיט. שיט, היא דבר הבלת אותי. שיט. אוקיי. ואני איך המקפיצות. אוקיי, פשוט, אני, השיטה הכי טובה לנצח במשחק הזה, פשוט לקפץ בלי הפסקה. לקפץ ולקפץ ולקפץ. איך אתה לא כאילו משחק הלך נורא לה? כן, אבל אז אתה מנצח. כן, לפחות אני יודע. יורד ממישהו שיט, שיט, שיט. אוקיי, אוקיי. אוקיי. מישהו מטומטם יורה ברגליים של עצמו. מה זה עושה? זה לא נפל, מה? זה עשה משהו? אני הפעלתי איזה דבר, זה עשה משהו? לא לי. נו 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 אין מישהו בלתי נראה. זה היית בלתי נראה. זה מה שזה עושה. גרוע, מה אתה צריך להיות בלתי נראה? מה, אתה לא רואה את האת מעופפת? כי אני לא מבין. כן, אבל יותר קשה לדעת איפה אתה עומד. שיראו לאת לא... מה הטומטם הזה שיורה מתחת לרגליים שלו? והוא עדיין לא נפל איך. הוא פשוט... השיטה שלו זה כאילו לראות. זה פילוטי. ומה, וכאילו... ראיתי פילוטי כמו זה. שאם מישהו עוקב אחריו... קומו, זה מי שפילוטי! קומו, זה מי שפילוטי! הרקור, פרקור, או מיי גאד. כמה נשארו איתו, מה? אני מפחד להסתכל אפילו. כי תדעו לאבד ריכוז. ארבע. שלוש. לא, די לא. עכשיו שלא. לא, לא, די לא. לא, שלוש. ארבע. שלוש כתוב. רגע, נכון, שלוש. אני הסתכלתי על הפאוור-אפ. כן. אוקיי. לא, לא, אל תראו בי. די לראות בי, די לראות בי. לך. לך, יא. גוי. מה? טוב. בואו נרוץ. איתמר. איתמר. מה? שיט. זה היה מאוד גרוע. עוד משחק. אוקיי, אז זה יהיה המשחק האחרון, ובמפה שאנחנו הולכים לשחק בה היא... טרי איילנד. או, איך אני זוכר את המפה הזאת. איזה נוסטר. אוקיי. אז איתמר, בוא נבייץ להם את הצורה. טיפול איירון מן, גם אתה הבחור שהוא לא איירון מן. לא, הוא הפיל אותי! הבחור שהוא לא איירון מן הפיל אותי. שיט. טיפלו, טיפלו אנשים, טיפלו. שהוא במקרה לא איירון מן. וה-TNT התחילו להתפוצץ. ואני הולכים בקובה הראשון, ואני הולכים בקובה... ויש לו... לאט, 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 לא רואה כלום, לא רואה כלום. אוקיי, רואה. יש לי בעיה שאני לא יכול גם לרוץ וגם לראות באנשים באותו זמן. זה כאילו הקורדינציה שלי לא מאפשרת לי. דוד, אני רואה בך מלמעלה. אני רואה בך מלמטה. קומה הראשונה אחרת. כן, תלחמו. סתם אמת היא לא עושה הרבה. היא עושה הרבה ואני עובד להרוג אותו. מה זה עושה?
עכשיו. שיט. שיט, הפילו אותי שתי קומות ברציפות. הפילו אותי שתי קומות ברציפות, כי נפלתי בדיוק לחור. הייתי מהקומה הראשונה, מהקומה האחרונה. אוי, כמעט נפלתי פשוט. אני לא מאמין שהם מחכים... למה הם מוחקים מקפצות? מה עכשיו מקפצות הם מוחקים? איך אני... הם מוחקו את הילדות וזהו. זה לא הילדות שלי. למה... איך שמים את ה-TNT האלה? גם לי יש את ה-TNT. איך שמים אותם? לא. איך שמים אותם? תאכל ביצים, פרחח. פרחח, בוא הנה, תאכל ביצים. מה אתה זקן? מה זה פרחח? מה אתה רוצה? הוא פרחח, אין לי מילה אחרת לתאר אותו. דוד, טימוורק. פשוט פרחח. דוד, טימוורק. יו, סטופ. פרחחים. אני עוד אתפוס אתכם, פרחחים. אוקיי, קדימה. אוקיי. עוד שבעה אנשים נשארו. הנה מישהו שסתם יורה כדי ליצור חורה לך באדמה. אל תירה בי, אל תירה בי. אל תירה בי. איתמר, זוכר את הפעם ההיא? שאני ואתה נשארנו אחורנים באיזה משחק של ספלג ואני רציתי להישאר עד הסוף כדי לראות מה קורה כשנגמר הזמן למטה. לא קורה כלום. פשוט מתחיל מההתחלה. סתם יש שם שעון, לא באמת צריך אותו. השעון למטה, אם אתם רואים אותו איפה שה-XP. אז כן, הוא סופר לאחור אבל לא סופר לאחור. מה פיצור אתה עושה? די, מפעילים את זה. הופה, הפלתי מישהו. הפרחח נפל. רק עוד ארבעה פרחחים נותרו. לא לי פרחח? אני גם קראתי גם לעצמי פרחח הרגע. אוקיי. כי נשארו ארבעה אנשים כולל אותי ואותך, לכן... מישהו מחזיק טינטי. כולנו. כולנו פרחחים. יש מישהו למעלה, צריך להפיל אותו. אני אפיל את זה שלמעלה, אתה תפיל את זה שלמטה. אה, אתה רוצה להפיל את העבודה קשה? אופה, הפלתי את זה שלמעלה. אוקיי. לא, עכשיו צריכים להתמודד מושתיים. לא נורא. בכל מקרה, אני לא צריכים להתמודד מושתיים. אללה מה? איתמר. שוב מנסה לראות. מה, אתה מוסלמי? לא, סתם, אנחנו רואים שיורים הרבה. האוצ'י, זה היה קצת גזעני. אוקיי. היו לכל. הרבים שצופים בנו, אני מצטער עליו. אני לא יודעת, בסדר, שמתי לב. אוקיי. אוקיי, נמשיך. גם טוב, והכל בצחוק, והכל. משחק ארוך זה. שיט. משחק ארוך זה כזה, פתאום אתה מת. פתאום אתה מת, ועוד שכל המתים. סליחה. טוב, טוב. להפיל אותי! זה די מה שצריך לעשות פה, ותפסיק! תפסיק לנסות. או לא, אל תפיל אותי, אל תפיל אותי. כבר עשה את הקלאוס הזה. אני חושב שאם אני אעמוד, ואז פתאום עשה את הקלאוס הזה, יגיע במבצע כזאת? הוא פשוט מתקמפר איפשהו. נוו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  יורדי ועכשיו אני קץ שיט שיט אוקיי מה שהיה חסר לי ומה זה באמת יכול להפיל אנשים ומה הקטע שאנשים שלוחצים שיפט ויורים מה הקטע שאנשים שלוחצים שיפט ויורים זה לא יעזור להם אף פעם תכלס זה לא עוזר, כי... מה זה עושה? אלא כן, אתה מתקדם ואתה לא מסתכל לאן אתה הולך. אה, זה לא קורה הרבה. אני אעמוד על השטח הבטוח הזה. יש שם את הסנטה קלאוס שאני... כמעט נפלתי. אוקיי, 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 לרוץ. אוקיי, זה ארוך זה. אני חושב שזה מפחיד אותי. ארוך. פרחח!
תאכל ביצים, פרחח. היה. תחסר. תאכל חביתה. תאכל חביתה. תאכל ביצים, פרצוף חביתה. חביתה. וואו וואו וואו, איזה שפה גסה, דוד. למה אתה מדבר ככה ביוטיוב? עוד יצרו אותך, ויאללה מה. טים אני אוהב. השפה הזאת. אתה... מה, זה ש... האקסלטון הזה אמר טים אני וואן. No. No. Not today. ביי. אופה, שלושה נשארו. תשאיר אותי לבד. שלושה פרחחים. אל תקרא לי פרחח. בבקשה. בבקשה, אני מקוב את מותך. אה, כמעט לא! רק אני לא נשארנו. נתתי שנייה אחרי שאמרתי שאני מקוב. ייי! ייי! אני חוץ את עצמו, בודה. מה, אני שף? זה בידי זה שיש לי קשרים. אוכל זה? טוב, נראה לך שסיימנו? לא, אני עדיין פה. אבל... לא יודע שאתה מת. לא, אני לא מת. אני פה. אני פה, אתה אומר אותי. אה, אתה אמרת מה, ירקת אותי. לא, לא מת. לא מה שאתה חושב שאני מת. כי אמרת ביי ביי. לא אמרתי ביי ביי, אמרתי ביי ביי לסנטה קלאוס. אה, אוקיי. הרגת את סנטה, עכשיו אין מתנות. עכשיו אין קריסמס, דוד, הרסת את קריסמס. שיט. זה ממש טוב. טוב, זה היה קרוב. לול! וואו. אני, בגלל שאני מקום שני, מקום שני תמיד מגיע למפה הזאת בסוף. טוב, אז תודה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אז תנו לו לייק. אם לא אהבתם אותו, תעשו דיסלייק. אם אתם רוצים להגיד לנו משהו, תכתבו בתגובות. ואם אתם רוצים לקבל, אם אתם רוצים לקבל עוד עדכונים מהערוץ, תעשו סובסקרייב, ונתראה בסרטון הבא. חלקי פי מיינקראפט. ביי!